אז קיבלתי כמה שאלות על המטרה. אחת מהשאלות היה מה קורה שגרזן מקבל מכה ואיך משחזים אותו. עכשיו, השחזה של גרזן זה משהו ארוך, מי שרוצה אני מסביר את זה בסדנה בקצת עריכות, אבל אני אראה מה קורה שמפספסים. בואו נלך נימה. אז מה שאני ממליץ זה להשחיז את הגרזן, שאנחנו, זה קורה גם כשעובדים איתו ומגלפים, עושים משהו, הגרזן מצריך השחזה. אני מאוד אוהב לעבוד עם אבן עגולה על גרזנים, היא נמצאת איתנו כשאנחנו יוצאים לשטח, אז היא נמצאת איתי. יש לה שתי צדדים, צד אחד גס, צד אחד יותר עדין. ואנחנו עוברים. אני ראיתי מישהו שמסביר לעבוד עם שופין, אני רוצה שתבינו כמה שופין לא עושה כלום. הוא פשוט מחליק על הלב. אם הלב מחוסם כמו שצריך, השופין לא יעשה שום דבר, אפשר לעשות ככה שעתיים, וזה לא יעזור. בשביל זה אנחנו עובדים עם האבן. אנחנו עובדים בתנועות סיבוביות, צלם מקרוב, אנחנו עושים את זה. אתם יכולים לראות שיש הורדה של חלק מהחומר, ועכשיו אנחנו יכולים לראות קצת יותר. אני אתן לזה פס עם המלטשת סרט, ואנחנו נחזור לעשות לזה פיניש עוד רגע. זרטבתי טיפה את האבן, וטיפה עברתי על זה עם המלטשת, פשוט לקדם את זה יותר מהר, כשאת הכלי הזה המלטשת זה הולך מהר. והפיניש נעשה, או התחזוקה היומיומית נעשים על ידי השחזה עם האבן. זה נותן פיניש יפה, שהוא גם מתאים לגילוף. ואנחנו עוברים לצד השני של האבן, שהוא טיפה יותר עדין, וקצת יותר בפוליש. זה קשה לי להחזיק, נחתכתי באצבעות היום. אם אתם הולכים לזרוק את זה על המטרה, אז סטרופ מיותר. אין צורך, אבל אם אתם הולכים לגלף עם זה, אז צריך לסיים עם על סטרופ אור. יש סרטון אחר על הסטרופ. זהו, אני ממליץ להישאר עם גרזנים פשוטים שאתם עושים זריקה למטרה ולא לקנות דברים יקרים ומיוחדים. כל גרזן עם ידית מעץ יכול להתאים לזה.